שלום לכולם, כרגילי בקודש אני מעדכן ומעדכן הפעם בגדול. ובכן, השתבח שמו לעד של מלך המלכים. אנחנו הבאנו את הבלו טיטניום לעצמאות, העברנו אותם לעצמאות. בלו טיטניום יחד עם כמה דגים של סנק ווייט בטרפליי, שאבא של הבלו טיטניום לקח אותם לאימוץ. בבקשה, הם עברו לגדול עצמאית ברגע זה, יחד עם חבריהם הווייטים בטרפליים. כמו כן החזרנו את האבא לעבודה. מה זה לעבודה? מה זה לעבודה? להטיל, סליחה. החזרנו את הנקבה להטיל עם בעלה, שיהיה להם בשעה טובה ומוצלחת. אחים שלהם כבר עשו עוד הטלה, השתבח שמו לעד. וברוך השם, בוא נקווה, בוא נראה, רגע, יש פה תאורה שמפריעה לי, אני אכבה אותה. אוקיי, הנה, אנחנו החזרנו אותם להטלה. מקדימה זה הזכר, מאחורה זאת הנקבה, הוא עושה עליה דאווינים, נפנף עליה. אבל בעזרת השם אני מאמין שיהיה בסדר. בבקשה. להזכיר, בלו טיטניום YNG, גנטיקה של YNG מיפן. איי, יאי, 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 יאללה!